שלום לכם, משחק חוץ המגזין העולמי של ערוץ כנסת, תוכנית מספר 15 עם הסיפורים החמים מהעולם כולו, ואלה כותרות התוכנית הערב. פסגת טראמפ קים נקטעה בלא כלום. האם יש בכלל סיכוי שצפון קוריאה תסכים להתפרק מהנשק הגרעיני? שוב, מתיחות חריפה בין הודו לפקיסטן עם תקריות בגבול. אחד הסכסוכים הוותיקים בעולם ממשיך לגבות מחיר כבד. We are with armed forces, we are with government. We are ready to take anything like that. עוד ועוד דמוקרטים בולטים מכריזים כי התמודדו על הנשיאות עוד שנתיים. האם למישהו מהם יש סיכוי מול טראמפ? And if I am the Democratic nominee, Donald Trump is toast. סערה חדשה בצרפת, חיג'אב ספורטיבי. מימין ומשמאל תוקפים בטענה שמחירת החיג'אב סותרת את עקרון החילוניות הצרפתי. Le piège dans lequel vous êtes en train de tomber, Madame Le Pen, par vos provocations, c'est de diviser la société. הפוליטיקאי הפוטוגני בעולם סופג מכה קשה לתדמיתו הזוהרת. ראש ממשלת קנדה, ג'סטין טרודו, מסתבך בפרשת שחיתות. I and my staff always acted appropriately and professionally. והזוהר הזה זוהר מאי פעם. מראות מופלאים של הזוהר הצפוני בפינלנד. סיפור השבוע שלי הוא סיפור ההסתבכות של מי שנחשב לפוליטיקאי המושלם, ראש ממשלת קנדה, ג'סטין טרודו. לבבי, חתיך וכמובן, ווינר. We defeated the idea that Canadians should be satisfied with less, that good enough is good enough, and that better just isn't possible. Well, my friends, this is Canada, and in Canada, better is always possible. והוא הדוגמה, או יותר נכון, הדוגמן. כבר בקמפיין שלו וביתר סט מאז ניצח ב-2015, הוא בהחלט עושה שימוש במראה שלו, וגם נהנה מאוד מתשומת הלב. Plus d'attention sur le Canada, bien, je suis content de pouvoir souligner ce que le Canada a à offrir à ses partenaires et à quel point on a des, une chance de pouvoir bâtir de meilleures relations pour adresser les grands enjeux de la planète. אין ספק, טרודו הוא פוליטיקאי מגניב, הוא משוחרר, הוא ליברל, פתוח, ידען, אבל באיזשהו שלב המושלמות הזו כבר התחילה להיות מוגזמת. I was going to ask you to explain quantum computing, but when do you expect Canada's ISIL mission to begin again? Okay. Very simply, normal computers work by... don't get me going on this or we'll be here all day, trust me. ממש סיפור מהאגדות ראש הממשלה הזה, אבל אגדות כידוע יש רק בספרים, והמציאות בפוליטיקה היא פחות זוהרת, וזה מה שקרה. שרת המשפטים והתובעת הכללית הקנדית לשעבר העידה כי טרודו ומקורביו לחצו עליה לא להגיש כתב אישום נגד חברת בנייה ענקית שנחשדה במתן שוחד לגורמי ממשל בלוב. באופוזיציה קוראים לטרודו להתפטר וטוענים שאינו ראוי עוד לשמש כראש ממשלה. הוא עצמו מכחיש בתוקף. I strongly maintain, as I have from the beginning, that I and my staff always acted appropriately and professionally. I therefore completely disagree with the former attorney general's characterization of events. זה הסקנדל המשמעותי הראשון בו הסתבך טרודו מאז שנכנס לתפקידו. בינתיים, בצמרת המפלגה שלו, צמרת המפלגה הליברלית ניצבת לצידו. בינתיים. אבל מעמדו הציבורי נשחק מיום ליום. עוד שרה כבר התפטרה וזמנו הולך ואוזל. אם לא יצליח להיחלץ במהירות מהמשבר הזה, ראש הממשלה היפה יגלה במהירות את הפנים הפחות יפות של הפוליטיקה. עכשיו באולפן מצטרף אליי אורח התוכנית הערב, הפעם זה שרון לוזון, מרצה ליחסים בינלאומיים באוניברסיטה הפתוחה. שלום שרון. טוב. תודה שאתה כאן, מקווה שיהיה לך כיף. אז הנה הנושא הראשון,
החם של היום. הרומן הגדול בין דונלד טראמפ לבין קים ג'ונג און הגיע בשלב הזה למבוי סתום. הפגישה השנייה ביניהם שנערכה בווייטנאם הסתיימה בטריקת דלת. טראמפ שהתעקש לקיים את המפגש בניגוד לעמדת הממשל נאלץ לעזוב לאחר שהבין שצפון קוריאה לא מתכוונת להתפרק מהנשק הגרעיני ורק מנסה להשיג את ביטול הסנקציות. הנה כך זה נשמע בהתחלה ובסוף. Basically, they wanted the sanctions lifted in their entirety, and we couldn't do that. Chairman Kim promised me last night, is regardless, he's not going to do testing of rockets and nuclear. טוב, קים הבטיח לי, קים אמר לי, אני חושב שפה, שרון, אתה רואה את הכישלון הגדול של טראמפ בסיפור הזה, שמלכתחילה נולד, איך נקרא לזה, בטוויטר הקודח שלו, בוקר בהיר אחד, הוא צייץ, הפתיע שם את כולם, שהוא רוצה להיפגש עם קים ג'ונג און, ולסדר את העניין, בלי הכנה, בלי רקע, בלי בעצם איזשהו כיוון, ובסוף הסיפור הזה מסתיים, לעת עתה לפחות, בלגיטימציה לרודן רוצח, בלי שאותו רודן רוצח נותן שום דבר בתמורה. זהו. בסופו של דבר אנחנו רואים שקים ג'ונג און זיהה הזדמנות אצל טראמפ. הוא מזהה הזדמנות מאז שטראמפ עלה לשלטון, וקים ג'ונג און למד את השיעור של רודנים אחרים, שבו נשיג כמה נקודות. ובסופו של דבר הוא מקבל לגיטימיות בינלאומית, הוא יוצא מגבולות ארצו, זה לא דבר טריוויאלי בשבילו. הוא עושה את זה תמיד אגב ברכבת, לא טס. הוא מפחד לטוס. אז הוא יכול לנסוע רק למדינות, לווייטנאם הוא נסע 60 שעות ברכבת, כי הוא היה צריך לעבור דרך סין, אתה יודע, אז... והוא מבחינתו מיצב את מעמדו באופן שלדעתי אביו היה יכול רק לחלום על זה. אז תשמע, בכל זאת, הפסגה, היות וזה כל כך נדיר לראות אותו מחוץ לארצו, נפגש, מדבר בכלל באיזשהו מגע עם תקשורת, אז היו רגעים נדירים, תראה, למשל קטע שבו הוא החליט לכנס מסיבת עיתונאים באמצע הלילה, בתגובה על דברי טראמפ שהוא לא מעוניין להגיע לפתרון וכולי, ויש איזשהו ניסוח, מה שנקרא דוסיח עם העיתונאי שם, אז בוא תראה איך זה נקרא, איך זה נראה בקריינית, בשידור של צפון קוריאה הרשמי, ואיך זה נראה במסיבת העיתונאים עם קים עצמו שם בווייטנאם. 최고의 용도자 김정은 동지께서 위엔남 사회주의 공화국에 대한 공식 친선 방문을 성과적으로 끝마치시고 3월 2일 하노이시를 출발하시었습니다. Chairman Kim, are you ready to denuclearize? 그런 의지가 없다고는 여기 오지 않았을 겁니다. Wow, that might be the best answer you've ever heard. Are you discussing human rights with President Trump? Okay. We're discussing everything. אני חושב שזה פעם ראשונה אי פעם שקים ג'ונג און ענה לשאלה של בן תמותה, כן, של, כן, של עיתונאי אמיתי. אני חושב שאין בכלל דבר כזה בצפון קוריאה. לא רק זה, הוא אומר, אם לא הייתי מוכן לזה, לא הייתי כאן, כשהוא מדבר על פירוז. ומבחינתו זה עצם שהוא זורק, זאת אומרת הכוונות של צפון קוריאה היא מדינה שלאורך כל השנים הולכת על הסף, הם אלופי הליכה על הסף. יותר מזה, אנשים שוכחים שצפון קוריאה לא נלחמת. מאז 1953, 60 ומשהו שנה, הם לא עוסקים בלחימה. הם לוחמים נגד בני כן, עמם. כן, כן. אבל כלפי חוץ, הם עסוקים בהישרדות. מבחינת קים ג'ונג און, אומרת הקריינית בסגנון הצפון קוריאני המתלהם והפתוסי, ביקור מוצלח. ביקור מוצלח, מבחינתו זה מוצלח. מבחינתו זה מוצלח מאוד. אני חושב שמי שמכיר את המשטר בצפון קוריאה, את השושלת הזאת, יכול להיות די בטוח שהם בשום אופן לא יוותרו על הערובה להבטחת המשטר שלהם, שזה הנשק הגרעיני. ומי שחושב שהם בתמורה לחיבוקים של נשיא ארצות הברית יוותרו על הערובה לשרידותם, שזה האתוס של משפחת קים מאז מלחמת העולם השנייה, מאז בעצם קבלת העצמאות, לא מבין על מה הוא מדבר. אני חושב שזה מופרך לחלוטין. בדיוק כך, וגם, ואנחנו מכירים גם דוגמאות משנות ה-90, כשהם התחילו עם הדיבור על גרעין,
הם היו מקבלים המון חיטה מתנה מארצות הברית, אומרים, טוב, אנחנו מפסיקים עם הגרעין, ואחרי שנתיים היינו שומעים על עוד איזה ניסוי גרעיני. טוב, עכשיו בואו נעבור קצת לצרות של טראמפ מבית. בעוד כמה חודשים יחל רשמית המרוץ לנשיאות ארצות הברית. אין כמעט ספק שטראמפ יקבל מחדש את מועמדות המפלגה הרפובליקאית, ולכן השאלה הגדולה היא מי יעמוד מולו מהצד הדמוקרטי. בשלב המוקדם הנוכחי כבר הכריזו שורה של אישים דמוקרטיים בולטים על כוונתם להתמודד, והבולט ביניהם בינתיים הוא הסנאטור ברני סנדרס, שחוזר לזירה לאחר הישגיו בפריימריז האחרונים מול הילרי קלינטון. You want the strongest candidate to defeat Donald Trump. That's us. And if I am the Democratic nominee, Donald Trump is toast. Trump is a danger for the future of our country and must be defeated. And then this guy, this wacko Bernie Sanders, who is just... who wants to, by the way, wants to bring your taxes to 90%, okay? He says, everything's free, everything's free. The only problem is you're going to pay 90%. טוב, הקטע הזה של טראמפ זה מ-2016, כשבעצם סנדרס התמודד בפריימריז הדמוקרטיים, וטראמפ, למרות שהוא תוקף אותו, קרייזי ברני, נראה שהוא גם מחבב אותו באיזושהי צורה, כי גם אפשר, צריך פה להגיד גם עוד משהו. ברני סנדרס ודונלד טראמפ, מבחינת המצע הפנימי, הלכו, לא נגיד לך על קווים דומים, כי יש ביניהם הבדל עצום, אבל זיהו פה את הבעיה החברתית-כלכלית בארצות הברית, ושניהם הלמו בה בכל הכוח, כל אחד מכיוון שונה. והשאלה שלי, ואני באמת תוהה בעניין הזה, כי בינתיים סנדרס הוא הבולט ביותר מבין אלה שהכריזו, אבל הוא גם המבוגר ביותר. Okay. הוא כבר היה בסיבוב הזה. אני תוהה אם עוד לפני הסיפור של הנשיאות המרכזי מול טראמפ, הוא בכלל יוכל לצלוח את המשוכות אצלו במפלגה. כי זה משהו שלחלוטין אני לא חושב שהוא... איך אני אגיד לך את זה? אני ממש לא בטוח שהוא יכול לעשות את זה. עם כל הערכה שלי. סנדרס הוא כרגע המועמד הדמוקרטי המוביל והבולט והחזק ביותר, אבל המומנטום כבר מאחוריו לדעתי. לצערי. זה ה-feel the burn של הקמפיין הקודם, היה נקודה, ולדעתי רק העובדה שהמערכת, המנגנון הדמוקרטי, התייצב מאחורי הילרי והלם בו, הוא לא לקח, כי באמת הוא פונה לאותו קהל. תגיד, אתה באמת חושב שאם הוא היה בסוף מתמודד מול טראמפ, הוא היה יכול לנצח את טראמפ? אני חושב ש... עזוב את הסימפתיה לאיש ולרעיונותיו. אני אנסה לנצרל ואני אגיד ש... במובן מסוים היה לו יותר סיכוי מהילרי, מכיוון שהוא פונה לאותם קהלים. הוא פונה לאנשים שלא רוצים את המפלגתיות, את המנגנון, והוא פונה לאותם צווארון כחול, והוא פונה לאותם אנשים של מעמד בינוני נמוך, שהם בסיס התמיכה של טראמפ אגב. נכון, בדיוק כך. בדיוק כך. אותם אנשים. טוב, אז תראה, אז יש עוד כמה מועמדים. פרופיל גבוה צריך להגיד, מושלים, סנאטורים, הנה בוא נראה שניים. הרבה מיעוטים והרבה נשים. כן. אז הנה, ג'יי אינסלי, מושל מדינת וושינגטון, והסנאטורית אליזבת וורן ממסצ'וסטס. I'm Jay Inslee and I'm running for president because I'm the only candidate who will make defeating climate change our nation's number one priority. We can do this. Join our movement. This is our moment. My daddy ended up as a janitor. But his little girl got the chance to be a public school teacher, a college professor, a United States senator, and a candidate for president of the United States. טוב, אני לא מתכוון לזלזל חלילה, יש שם אנשים באמת רציניים, מנוסים, בטח יותר מנוסים מדונלד טראמפ, אבל קצת ככה, אני כיסיתי לא מעט מערכות בחירות לנשיאות, לדעתי 8 במספר כבר, חלק משם, ועדיין אני לא רואה שם את המועמד עם המשקל הכבד הרציני שיכול לעמוד מול המכונה של טראמפ. בכל הגלריה הזאת שבינתיים הציגה את עצמה, אני לא מזהה אחד כזה, זה עוד שלב מוקדם. מישהו כזה שכן יכול להיות, מישהו כמו ג'ו ביידן, עוד לא נכנס למרוץ. אני חושב שחשוב להבין גם את העניין של ההפתעות. כמה מאיתנו, או כמה אפילו מהפרשנים המבינים, זיהו את ברק אובמה בשלב הזה. אני מסתכל בחור כמו חוליאן קסטרו, מועמד
היה שר אצל אובמה, בחור בן 44, מאוד מאוד דומיננטי וקריזמטי, הוא מישהו עם פוטנציאל, יכול להיות דווקא בגלל המקום הזה של מיעוט, דווקא בגלל טראמפ שהוא נתפס כאנטי-היספני, למשל, כדוגמה. אליזבת וורן מאוד מאוד מרשימה, אנסלי הוא סוג של אלגור וונאבי, והוא לא אלגור, בוא נשים אותו בפרופורציה. אבל תראה, אם ג'ו ביידן יבוא, והרבה אנשים לא הבינו לפני 4 שנים למה... אגב, גם הוא לא צעיר, נגיד את זה ככה, לא צעיר. אבל הוא בא עם, עם הבלר של אובמה, ועם החברות עם אובמה, ועם הקטעים, ועם הטוויסט, יש לו... הוא גם יש לו איזה מה שנקרא גרביטס. כן. זה איזה מונח כזה שהוא מאוד חיוני בפוליטיקה בכל העולם, כנראה גם פה. איזשהו משקל כובד כזה שנראה לאזרח, למצביע, כמשהו ככה... רציני, בטוח, חזק. כן. הוא כבר ישב על שולחן עם החותם לפניו, אז במקום וייס פרזידנט הוא כבר יכול למכור את עצמו בתור נשיא פוטנציאלי. טוב, ועדיין בשלב הזה זה אומנם מוקדם, ואני לא מאמר ובטח לא שם שום כסף. לדונלד טראמפ יש סיכוי טוב מאוד לזכות שוב במרוץ לנשיאות. ככה, זו דעתי. בשלב הזה יש לו סיכוי מצוין. בואו נחכה ונראה. זה בטוח. טוב, הלאה. זה אחד הסכסוכים הוותיקים בעולם. מאז שהודו הבריטית התפצלה לשתי מדינות, הודו ופקיסטן, השתיים הללו ביחסים מתוחים שלעיתים קרובות גולשים לעימותים חריפים. סבב המהלומות הנוכחי החל בפיגוע של ארגון טרור אסלאמי בקשמיר, שבו נהרגו 44 מאנשי כוחות הביטחון ההודים. חיל האוויר ההודי תקף מטרות בצד הפקיסטני של חבל קשמיר, ופקיסטן הפילה כתגמול 2 מטוסי קרב הודים ולקחה בשבי 2 טייסים. לאחר מכן פרצו תקריות לאורך הגבול, בהם נהרגו מספר חיילים ואזרחים, והנה כך רואים את זה משני צידי הגבול. हम तो कहते हैं अच्छे हमसायों की तरह रहे, अच्छे तरीके से हम जिंदगी गुजारें, उनकी भी वो आम अच्छे तरीके से जिंदगी गुजारें, हम भी अच्छे तरीके से जिंदगी गुजारें, लेकिन वहां के जो हुक्मरान है ना, उनकी डिप्लोमेसी सी बात पर है। इसका हाल वही है जो वो कह रहे हैं, टेबल में बैठ के बात करें, हम मुज़ाकरात करें, उसका यही हाल है। जंग से हाल नहीं हो रहे, जल्द से क्या हो गया, और बंदे मरेगा, हाल नहीं होने। 48 घंटे के बाद वो इंडिया वापस आ रहे हैं, पूरा इंडिया बहुत खुश है, हम इंडिया की जीत मानते हैं कि वो आए हैं, और अब भारत को पाकिस्तान पे कड़ा एक्शन शुरू करना चाहिए। इट्स इंडिया वर्सेस टेररिस्ट, वी आर विद आर्मड फोर्सेस, वी आर विद गवर्नमेंट, we are ready to take anything like. תראה, זה באמת, אמרתי, זה אחד הסכסוכים הוותיקים, ואולי גם אחד הסכסוכים הכי מיותרים. זה שתי מדינות שכבר נלחמו כמה מלחמות, והצליחו להגיע להסכמים, והצליחו לנהל דיפלומטיה, ולשתיהם יש מערכות דיפלומטיות די מתוחכמות. והנה אתה רואה ששניהם, ושני הצדדים פה, אני אגיד פה מילה, לדעתי משחקים עם הסיפור הזה לצרכים פוליטיים פנימיים. גם פקיסטן וגם הודו שעוד מעט הולכת לבחירות. ואתה רואה איך באופן כמעט מלאכותי עושים שם איזה מין סוג כזה של וג דה דוג לאורך הגבול, לחמם קצת, לזה בלי לגלוש יותר מדי, כי הרי הם שתי מדינות גרעיניות, אבל כן להקיז איזשהו דם, ומי שמשלם את המחיר זה האנשים בשני הצדדים שצריכים לשלם על התעלולים הפוליטיים האלה. בדיוק, פקיסטן צריכה לנקז את המורסה הפנימית שלה. לכן הממשלת פקיסטן תעדיף שהפיגועים יהיו החוצה ולא פנימה. נכון. ראינו את זה גם בפיגועים הגדולים במומבאי של ארגון אחר, לאשכר טייבה לפני כמה שנים, הפיגועים המפורסמים. וזה בעצם איזה מין תשלום שפקיסטן משלמת לטליבן הפנימי שלה, תעשו את זה החוצה, אל תעשו את זה בפנים. עוד הוא במתח מתמיד בין ה-BGP לבין מפלגת הקונגרס, מהמפלגה הלאומנית למפלגה המייסדת, שגם פה זה חלק מהמשחק הזה. נכון, הבלטת את הנושא הגרעיני, ואנחנו ראינו את זה ב-1999, במשבר הקודם, מה שנקרא תקרית כרגיל, תקרית, מאות הרוגים, כן? אבל בניגוד לשלושת הסיבובים הגדולים, לא גלש למלחמה כוללת, בגלל שיש פה שתי מעצמות גרעיניות שמבינות היטב את המחיר של גלישת יתר. היה שם עוד אלמנט, אז באותה תקופה, ארצות הברית מילאה תפקיד יותר מרכזי בהורדת המתח בין שני הצדדים, אבל עכשיו, ככל הנראה, דונלד טראמפ התרחק יותר מפקיסטן, התקרב יותר להודו, למודי,
ויכול להיות שאחת התוצאות של העניין זה שגם היום אין בדיוק איזשהו מבוגר אחראי שיכול להעמיד את שתי המדינות האלה באיזשהו קריאה לסדר ולמנוע גלישה. משהו שאולי ארצות הברית הייתה מסוגלת לעשות בגלל היחסים המיוחדים של הפעם, ואולי היום פחות. יכול להיות שהמבוגר האחראי במקרה הזה ייווצר בתמותה של סין, שהיא שכנה של שתיהן ומדינה חזקה משתיהן וגם מדינה גרעינית, אגב שגם שיחקה תפקיד בסיפור של כרגיל בזמנו, שפרווז מושרף חשב שהוא הולך לקבל תמיכה מהסינים, הם נתנו לו כתף קרה. טוב, בוא נשמע, אמרתי ששני טייסים נפלו בשבי, למעשה זה טייס אחד, תיקון, אז בוא נשמע אותו, זה דברים שהוא אמר במהלך השבי בפקיסטן, כנראה הוא הוכרח לומר את הדברים האלה מול המצלמות, וככה זה שודר. פקיסטני ארמי ג'ו הוא בוחת פרופשנל סרוויס, I see peace in it. I have spent time with the Pakistani army. I am very impressed. Indian media baat hamesha bada chada ke kehti hai. जो छोटी सी चीज होती है उसका बहुत ही उसको इतना आग लगा के इतनी मिर्च लगा के बोलते हैं वो אני חושב שהאירוע הזה והחזרה מהירה של הטייס מראה יותר מהכל שיש פה איזה סוג של הצגה בשני הצדדים, לא רוצים להקצין, לא רוצים להסלים, רוצים לדעת קהל, להראות קצת הרוגים פה, קצת הרוגים שם, מי שמשלם את המחיר כמובן האנשים על הקרקע. נכון מאוד. מותג הספורט הצרפתי דקטלון נאלץ להוריד מהמדפים חיג'אב ספורטיבי לאחר איומים חסרי תקדים כדברי הנהלת החברה. החיג'אב הספורטיבי הזה שעשוי מניילון פותח במרוקו והוא מיועד למוסלמיות חובבות ריצה. פוליטיקאים מימין ומשמאל בצרפת תקפו את דקטלון ואמרו שמחירת החיג'אב סותרת את עקרון החילוניות ברפובליקה. מועצת זכויות האדם של האום טוענת שהאיסור הצרפתי על הבורקיני בחוף הים, החיג'אב הספורטיבי ושאר פריטי הלבוש המוסלמי לנשים הוא הפרה של זכויות האדם. On a vu un effet disproportionné que parmi les personnes qui ont été arrêtées, enfin leur identité contrôlée dans les rues, une très grande partie de ces personnes sont en effet des femmes qui portaient le niqab. Et donc à travers de ça, on voit bien que l'effet est aussi discriminatoire et en fait c'est une sorte de discrimination croisée, on a trouvé, parce que c'est justement ce petit groupe de femmes musulmanes qui ont cet effet. ומועצת זכויות האדם עכשיו דורשת מצרפת לפצות אנשים שסבלו מההפרות האלה של הזכויות וגם לשנות שם את החוק שהוא לדבריהם כללי מדי או גורף מדי בעניין הזה. תראה, הסיפור הזה הרי חוזר כל הזמן בכל מיני צורות. אפשר לטעון מצד אחד שמדובר במאבק של צרפת לשמור על עקרון החילוניות, הזהות החילונית של הרפובליקה הצרפתית, שזה דבר מאוד חזק באתוס הצרפתי, אגב גם בימין וגם בשמאל, ואפשר גם לטעון שזה רק מסווה לסיפור האנטי-מוסלמי בצרפת, שגם הוא חזק בפוליטיקה הצרפתית מאוד. אני חושב ששתי הטענות נכונות. תראה, אני תמיד שאני רואה את הוויכוח הזה, ואני עוקב אחרי זה כבר שנים, אני תוהה איך מי שמתלונן על החיג'אב מצדיק את מצנפת הראש של נזירה קתולית בצרפת, שהרי זו מדינה קתולית. לפי החוק הצרפתי גם זה אסור. זה נקרא סמלי דת חיצוניים, אתה לא אמור לבוא עם זה למשל למוסד חינוך ממלכתי. כן, אבל פה מדברים על מכירה פרטית, ופה עובר הגבול. או על הים, תחשוב, על בורקיני. זה באמת ישראלים, קשה לנו להבין איך מדינה שהיא ליברלית, דמוקרטית, יכולה לאסור על אישה ללכת לים עם לבוש מחוסה. בעצם היא אומרת לאישה, תחשפי יותר, אנחנו מצווים עלייך להיחשף בפומבי. זה נכון, זה מזה. זה הזוי. זה קשה להבין. כי למעשה ביקיני שחושף אותו, ואם מישהי לא רוצה לחשף כי היא לא נוח לה עם הגוף שלה בלי קשר לדת, זאת אומרת יש פה איזושהי הקצנה. לי זה תמיד מזכיר את ההתנגדות, אני מדבר 20 שנה אחורה אולי אפילו יותר, את ההתנגדות של שירק להצטרפות של טורקיה לאיחוד האירופאי, והוא אמר אז בפירוש זה איחוד נוצרי. זאת אומרת, אני לא בטוח שזה רק עניין של חילוניות פה בסיפור הזה, יש פה את הסאבטקסט של נכון, עכשיו בוא כדי להיות עוגנים עם החילוניות הצרפתית, אז אני אביא פה את ההסבר של כנגד, שאגב אני לא כל כך מקבל אותו, אני חייב להגיד לך, אבל מה שהם אומרים זה שצורת הלבוש הזאת, נאמר שמכסה את הפנים, שמגבילה את הגוף, שמסתירה את הגוף, זה סוג של דיכוי
דתי כלפי נשים, ולנשים או חלק מהנשים שלובשות את זה, הן לא עושות את זה מבחירה, אלא כתוצאה מלחץ חברתי בתוך הקהילות שלהם. לכן אין פה עניין של בחירה חופשית ומדינה שמתנגדת לבחירה חופשית של לבוש, אלא זה מאבק בכפייה דתית. זה מה שאומרים בצרפת. קיים הציון הזה, מצד שני אני שומע אנשים... ושוב, אמרתי לך, אני לא לגמרי מתחבר, אבל זה הטענה. זה טיעון שיש בו, אפשר למצוא את ההיגיון בו אם ממש רוצים, מצד שני אני שומע אישה מוסלמית שאומרת, תשמע, זה מגן עליי מהסביבה. זה מגן עליי מהסביבה, ממבטים, מפניות, מאי-נעימויות. ומהבחינה הזו, באמת, השאלה של הבחירה האישית, העצמית, פה עומדת לשאלה, האם כמוסלמית אנחנו מראש מבטלים את העובדה שאת בחרת להתלבש כך? שאלה טובה. אני חושב ששם השאלה האמיתית היא כמובן שאלה פוליטית. יש מי שמנצלים את זה, אגב, בשני הכיוונים. הנה, בוא תראה חלק מהאימות, בדיוק בשאלה הזאת. אגב, זה סיפור נפיץ ביותר בצרפת. זה אולי הסיפור הכי קשה. לא החיג'אב הספורטיבי, אלא הסיפור של היחס למוסלמים כן. והשאלה של השילוב שלהם. מרין לפן מול אמנואל מקרון, באימות הנשיאותי האחרון. Alors que pensez-vous du burkini, monsieur? Je l'ai dit très clairement, ça n'a rien à voir avec la laïcité parce que ça n'est pas cultuel, c'est un sujet d'ordre public. Donc le burkini, je suis pour éviter, comme d'ailleurs le piège nous est tendu par celles et ceux qui veulent diviser la société, d'en faire un grand débat de laïcité. Le piège dans lequel vous êtes en train de tomber, Madame Le Pen, par vos provocations, c'est de diviser la société, c'est de faire que les plus de 4 millions de Françaises et de Français, dont la religion, et l'islam, et qui sont pour la très grande majorité, absolument pas dans le communautarisme, mais qui vivent dans notre république, c'est d'en faire des ennemis de la république. Eh bien, moi, non. Je pense que dans ce moment-là, l'obsession tzarfatite avec prité le bouche, de ce que nous avons vu dans le décathlon, juste gourmet d'éléments certains dans la muslime de l'actin. ומשיגה תגובה הפוכה ממה שהשלטונות הצרפתים רוצים להשיג. זה לא יוצר שילוב, זה יוצר תגובת נגד קשה. אני חושב שהסיפור הגדול באמת פה זה הכישלון של צרפת בקליטת מאגרים, בהשוואה לגרמניה השכנה שקלטה הרבה יותר מוסלמים והצליחה להביא לאינטגרציה שלהם בחברה. זה בלי רבעים של מוסלמים ובלי זה, מבחינה הזו זה קודם כל הכישלון של צרפת לקלוט את האוכלוסייה הזו. נכון, וזה גם לא הולך לשום מקום, וזה כנראה גם יהיה הנושא המרכזי בבחירות הקרובות לפרלמנט האירופי, וזה נושא מעסיק לא רק את צרפת, אלא את כל אירופה, בכלל את העולם כנראה. זה הסיפור החם. שרון לוזון, היה כיף, וזה נגמר מהר, אבל חכה, בטרם ניפרד, אנחנו נראה לך כמה תמונות יפות שמגיעות אלינו מפינלנד. תראה, אתה יכול לראות את זה. אתה ידעת שהאביב הוא העונה הטובה ביותר לצפות בזוהר הצפוני, אז הנה תכף מתחיל האביב, והתמונות האלה מגיעות מקרבת העיר רובניימי בצפון פינלנד, מראות יוצאי דופן של זוהר צפוני בצבעי ירוק, ורוד, סגול, לבן. כנראה זה מה שהתושבים שם אומרים, שאלה האורות החזקים ביותר מהסוג הזה שנראו שם כבר הרבה מאוד זמן. אגב, זה זוהר צפוני, אבל גם אפשר לראות את זה בכותב הדרומי, אז זה נקרא שם, זה נקרא זוהר דרומי. זהו, אז תודה שרון לוזון, מרצה ליחסים בינלאומיים מהאוניברסיטה הפתוחה. מקווה לראות אותך שוב כאן באולפן. ועד כאן, משחק חוץ, המגזין העולמי של ערוץ כנסת. תודה לכם הצופים. אפשר אגב לצפות בתוכנית הזו בכל עת ביוטיוב. אנחנו נהיה כאן בשבוע הבא עם עוד משחק חוץ. להתראות.